ערב טוב, עונג גדול להיות כאן בפתח תקווה הלילה, רשע שנייה לערב. השיעור הזה בעזרת השם שיהיה לעילוי נשמת מונירה בת חנה, לרפואת עדנה כהן בת אסתר, להצלחה בלידה ליאן כהן בת ירון, ולרפואת חיים תומאס בן חורשיד, ולעילוי נשמת הושע בן משה, אבנר בן רפאל. וגם כן לרפואה שלמה נפתלי ג'ילברט שמואל בן מיין, ולרפואת אברהם בן תקווה, לרפואת אברהם בן תקווה בעזרת השם. כל מי שצריך רפואה, כל מי שצריך שידוך, כל מי שצריך עילוי נשמת, אליהו בן בימה, אליהו בן בימה, תירתו מורי זעפרני נפטר כיום הזה, מרדכי הכהן כי נפטר כיום הזה. טוב, בעזרת השם. אפשר שכל הגברים יזוזו לפה ואנשים ישבו פה. כן, כן, כן. כן. אנחנו עושים לכם פה שתי ספסלים בתוך הכנסת, בסדר? כן. תוכלו לראות הרב. אז כל הגברים יכולים לעבור לשם. תחילה וכבוד תורתכם, תעבור לשם הגברים. אנשים תחכו שנייה שתודה לכם את המקום. בסדר? ואז יהיה לכם גם מקום בפנים וגם... ברוך השם, אנחנו בין פרשה לפרשה, שניהם מתחילות בכי, כי תצא, כי תבוא, וכי ההבדל הקטן בין שתי הפרשות, שהפרשה הזאת שאנחנו הולכים לקרוא מחרתיים היא הפרשה הכי מפחידה בתורה. וכידוע לכם, יש בה 98 קללות, לא עלינו. זה ברכות, לא? ותוספת ל-49 שיש בפרשת בחוקותיי. בסך הכל 147 קללות בתורה. וכמובן, הקללות האלה, מראש הקדוש ברוך הוא אומר, מי שילך בחוקותיו, מי שישמע בקולו, פטור מהקללות האלה. ומי שלא... מי שלא, אז הוא בבעיה. עכשיו, מה שמעניין, אתם יודעים, בשבת אף אחד לא רוצה עליית שישי. זה רגע של המרוקה. למה? כי עליית שישי זה כל הכללות. אז אני פעם אמרתי, תראה מה זה, כמה טיפשים אנחנו. עליית שישי, אנחנו פוחדים לקבל בגלל שקוראים את הכללות. אבל לעשות את המעשים שמביאים עלינו את הכללות, זה אנחנו לא פוחדים. לקרוא, מי אמר שהכללות יבוא עליך? קוראים את זה לציבור. מה זה שייך אליך? אתה קורא, כל התורה היא שקולה. כל פסוק בתורה, אי אפשר להגיד, זה חשוב יותר מזה, זה יותר, זה פחות. ולזה הספרדים לא עומדים בעשרת הדיברות גם. ספרדים לא עומדים בעשרת. אשכנזים שלהם מנהג פתאום לעמוד. למה? הם אומרים, קיבלנו את זה הלוחות. בכל זאת יש לזה איזה ייחודיות. המרוקאים עומדים. גם המרוקאים עושים המון דברים כמו אשכנזים. גם אוכל אורס בפסח, קטניות, כל מיני דברים. גם הספר תורה שלהם על שני עמודים כמו של האשכנזים. כי הרבה רבנים מאשכנז נסעו למרוקו ללמד. אותו דבר אצל הגרוזינים, הגיאורגים, כמעט כולם חב"ד. כי לא היה להם מסורת של ספרדים או אשכנזים. הלכו לשם רבנים חב"דניקים. לימדו אותם את המסורת של חב"ד שם. אז הרבה מהגרוזינים פה בלוד וזה, כמעט כולם חב"דניקים. למה זה? בגלל המסורת שהייתה שם. בכלל, אתם יודעים, אצל הגרוזינים אין כהנים. כל העדה הזאת, אתה לא מוצא כהנים. יש דעה כזאת שאומרת שהם העם הזה שהתגייר, הכוזרים. כי איך זה יכול להיות שעדה שלמה עם עשרות אלפים, מאות אלפי אנשים, לאורך השנים, אין שם כהן אחד, איך זה יכול להיות? כל עדה יש לה כהנים. פעם אמר לי איזה רב אחד באמריקה, שהוא גיאורגי, אמר לי, לא, מה פתאום, זה בגלל שאנחנו שלחנו את כל הכהנים לבית המקדש. אז אני אמרתי לו, תראה, יש כהנים שהם בעלי מום, גם שלחתם אותם. אפילו אחד בעל מום לא נשאר בגיאורגיה. שיהיה לו ילדים וזה. לא, אחד, אם היה אחד, זהו, כבר הוא הוליד 100 אחרי כמה דורות. לא ייתכן שלא נשאר כהן אחד בגיאורגיה, זה לא מסתבר. איך אומרים, באנגלית קוראים לזה nice try. ניסיון יפה.
כן, את הבנתם? טוב, נתקדם. בכל אופן, אנחנו יודעים שאחד הדברים, הפתיחה של הפרשה מדבר על מצוות ביקורים. זאת אומרת, מהתורה זה תמוע מאוד. בן אדם עכשיו ילך מצפת עד ירושלים, יביא שתי צימוקים. סתם, התורה זה כמות קטנטנה וכחופן. יצא לי ידי חובה. חכמים אמרו אחד מ-40, אחד מ-50, אחד מ-60. פלא פלאים. מה העניין של המצווה הזאת של ביקורים? מה הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד? התשובה, הכרת הטוב. ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה, התברכה בשבעת המינים, יש בה את כל העונות בו זמנית. יכול להיות בחורף, באילת קיץ, בצפון חורף, במרכז אביב. יכול להיות לך ארבע עונות במדינה שיותר קטנה מניו ג'רזי. תחשבו, כל מדינה בארצות הברית יותר גדולה פה מארץ. איפה יש מדינה בארצות הברית, סטייט, שיהיה בארבע עונות? זה לא שייך. אז בחוץ תכנן שיהיה פה מצב כזה שיש לך את כל הארבע עונות. והכל מתברך, ויש פה מעיינות, ומה שעכשיו גם גילו גז במיליארדים. איפה זה היה כל השנים שהיינו צריכים את זה? המדינה הייתה ענייה פעם. תאר לך שאתה גאה, אם מוצאים את הגז הזה לפני 40 שנה. לא רק שמצאו פה גז, מצאו את זה בזמן, תראו איך הקדוש ברוך הוא יש לו תזמון מושלם. בדיוק כשהרוסים התחילו והפציצו והפסיקו לקנות מהרוסים גז, מי תפס את המקום שלהם? ישראל. מוכרים גז למצרים, מוכרים לירדן, מוכרים לאירופה. מיליארדים של דולרים מרוויחים על הגז הזה. פתאום מצאו גז בים. השם רוצה, יש לך את זה מתחת לרגליים. אבל לא הגיע עוד הזמן למצוא את זה. אתמול שאלה אותי איזה גברת אחת בדרשה, בבית שמש, דיברתי דרשה לאמריקאים באנגלית. היא אומרת, יש סבתא שלי, זקנה, היא שמה הרבה כסף בחשבון. היא שמה את השם שלי גם על החשבון. היא אמרה, כשאני אמות, תוכלי להשתמש בכסף. וכבר שנים היא לא נוגעת בכסף. יש לה כסף אחר. כסף סתם שוכב שם בחשבון. היא שואלת אם מותר לה להתחיל להשתמש בכסף עכשיו. או שהיא צריכה לחכות עד שסבתא שלה תמות. מה אתם אומרים? אם עשתה נדר או משהו. אם הסבתא עשתה תנאי, אז אסור, זה גזל. היא אמרה מפורש, ביום שאני אמות מותר לך גם. ביום שאני אמות. פעם בא אליי איזה חסיד, אומר לי, שלום, יש לי בשבילך עסקה שאי אפשר לסרב אליה. אמרתי לו, מה? הוא אומר, אני מוכר ביטוחי חיים. אמרתי לו, הוא אומר, יש איזה זקן שבא מאירופה לאמריקה, והוא בן 80, אבל בתעודה ההוא כתבו 70. אז לא היה הוא כמו היום, הכל ממוחשב. היה בכתב יד. אז הוא רשום בטור שהוא בן 70, אבל הוא באמת בן 80. תקנה עליו פוליסת ביטוח חיים, אוטוטו ימות, הרבה אנשים כבר קנו עליו פוליסת חיים, הזקן הזה, אוטוטו ימות, תרוויח מיליון דולר, בינתיים תצטרך לשלם 300 דולר לחודש, 3,600 דולר לשנה, כמה שנים הוא כבר יחיה? הם חושבים שהוא בן 70, נגיד שהוא יחיה 5 שנים, הכי גרוע, הוא בן 80, עד 85, נכון? אז עכשיו כמה יעלה לך? 3,600 בשנה, כפול 5 שנים, אפילו לא 20,000 דולר. אבל זה כמעט ודאי שאתה מרוויח מיליון דולר, עסקה שקשה לסרב לה. אם הוא בן 70, סיכוי שהוא ימות או 5 שנים קטן. לאו דווקא שהוא ימות, אבל בן 80 עד 85, כמעט ודאי שהוא ימות. אז אני אומר לחסיד, רגע, אבל זה הונאה. נפתחו עיניו. מה זאת אומרת? אומר, אתה מרמה את החברת ביטוח. אומר לי, למה? אני כתבתי בדרכון שהוא בן 70? זה הממשלה טעתה. אמרתי, לא משנה, אבל חברת ביטוח מסכימה לבטח את זה על הסכום הזה, על דעת שהוא בן 70. מותר להונות את הגויים? כן. הרסתי לו את החיים. אסור להונות את הגויים. אסור? הונאת הגוי אסורה מדרומיתא. לא, צריך להיות אור לגויים. אור לגויים וקידוש השם, אסור לעשות חילול השם. חוץ מזה, כל הכספים שעונו את הגויים, שילמנו על זה ביוקר. כשהשם נתן לשר של הגויים רשות לפגוע בנו.
הרי שאנחנו פוגעים בגויים, זה גורם לנו להרבה הרבה פוגרומים וצרות ומכות. דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אחרי השואה נשארו פולנים, יהודים פולנים, ורצו לחזור לבתים שלהם בוורשה, בכל המקומות האלה. כשהם הגיעו לשכונות, הם היו כבר שלדים, ולא צריך לספר לכם איך היו נראים. הם רצו לחזור לבתים שלהם, היה להם עסקים, גנבו להם הכל, הפולנים. התיישבו להם בבתים, לקחו להם את העסקים, הכל. הפולנים שראו שהם חזרו, לקחו גרזנים, תקעו להם בראש, פיצצו להם את הראש לשתיים. הפולנים. אחרי זה שאלו את הפולנים, איך עשיתם כזה מעשה אכזרי? אנשים סבלו באושוויץ וזה, עד שסוף סוף יצאו, באתם והרקתם אותם. אז הם אמרו, הפחד מזה שהם יחזרו לשלוט פה בעסקים וירמו אותנו כמו שהיו מרמים אותנו קודם, כל כך הפחיד אותנו שהיינו חייבים לגמור את העבודה. זאת אומרת, מה הרג את המסכנים האלה? החוסר יושר. אם הם היו מאוד ישרים איתם והיה להם שם טוב, אז הם לא היו עושים את זה. אולי הם כן היו עושים, אולי זה סתם היה תירוץ גם. אבל הם אומרים, אין אשן בלי אש. ואני אתן לכם ראיה לזה. בבלגיה, שהיה בליל הבדולח, שרפו באירופה 1,300 בתי כנסת ביום אחד. איזה בתי כנסת? כולם רפורמים. רפורמים. היום, כל מי שאומר לך, אני יהודי רפורמי, במילים אחרות, הוא אמר לך, אני גוי. לא מתנהג כמו גוי. גם חילונים מתנהגים כמו גויים. זה לא אומר שהם מבחינה גנטית גויים, אבל הם ודאי גויים. למה? הם כבר מתבוללים 230 שנה. 230 שנה זה בסביבות 11-12 דורות. אבא של אבא של אבא של אבא של אבא של אבא של אבא מתחתנים כבר עם גויים בכל אירופה. ואחר כך באו לארצות הברית, וגם שם מתחתנים כולם עם גויים. במילים אחרות בא אחד אומר לך, אמא שלי אמריקאית, צריך לבדוק מאיפה היא. אם הוא אומר לך שהיא זה מקהילה רפורמית, פילדלפיה, סן פרנסיסקו, סאוט קרוליינה, כל המקומות האלה, טקסס, זה כמעט בוודאות שהוא גוי. לכן כמעט שאנחנו לא יודעים, קשה להוכיח. חייבים לדון את כולם כאילו הם גויים. אי אפשר להתחתן איתם. צריכים לגייר אותם מן הספק. אותו דבר הודים, אותו דבר רוסים, אותו דבר אוקראינים. יש מדינות ששם כולם התבוללו. כיוון שכולם התבוללו. למשל, אם בא עכשיו תימני, אי אפשר בחיים לדאוג. כל התימנים ודאי יהודים. אף תימני לא התחתן עם גויים. זה לא קרה מעולם. אף תימני מעולם לא חילל שבת. חלבים סורים, 99% מהם, אף אחד מהם כמעט לא התחתן עם גויים. איזה סורית אמרה לי שהיו כמה שהתחתנו עם גויים. אבל כמעט כולם הקפידו לא להתחתן עם גויים. גם אצל הפרסים, גם אצל הבוכרים, לא בוכרים ממוסקבה, בוכרים מאוזבקיסטן, המקומות האלה, התחתנו עם גויים, אבל בוכרים שנהיו משכילים, שעברו למוסקבה וגדלו שם קומוניסטים, הרבה מהם התחתנו עם גויים. מה רואים מפה? זה לא פשוט היום, לא פשוט. קוריאה וסין, יפן. שם כמעט ואין יהודים שם. אין? בודדים. אומנם הייתי שם, היהודים שם זה בעיקר כאלה שבאו מבגדד, מהודו, חלק מישראל. הם גויים לכל דבר, הקוריאנים. קוריאנים, וזה הם כולם גויים, כן, אין יהודים קוריאנים. זה בקושי שמענו אי פעם על כזה דבר. בכל אופן, למה אני רוצה להגיד לכם את זה? אז תראו, אז בליל הבדולח שרפו 1,300 בתי כנסת מפוארים. הרפורמים הם כמו נוצרים. הם מאוד רוצים להיות כמו הנוצרים, הם מחכים אותם, עושים בתי כנסת מפוארים עם כל מיני ציורים ומשהו יקר מאוד, יש להם המון כסף, כי עולם הבא הרי אין להם. וכתוב בתורה, משלם לרשע אל פניו לעבידו, לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לעבידו. זה כתוב בסוף פרשת ואתחנן, כיוון שהם כולם בועלי נידה, אוכלים בכיפור, חללי שבת, עושים את כל מה שהתורה אומרת שאסור להם. חתנים היום גברים עם גברים, יהודים עם גויות. קיצור, מכיסים את השם יום ולילה בלי הפסקה. עושים בר מצווה לכלבים, מחתנים נשים עם כלבים. יש חתונה, אישה עם שמלת כלה, והכלב מתחתן איתה. לא בלוף. אתה יכול לראות ביוטיוב סרטונים.
שהם מחתנים, הם, אני אומר לכם, האנשים האלה הגיעו לשפל כזה שקשה להאמין. אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא כבר לפני 70 ומשהו שנה בשואה שרף להם 1,300 בתי כנסת. ואז הם היו פי אלף פחות גרועים מהיום. פי אלף פחות גרועים. היום מה שייך בכלל לשרוף להם, אין שם כלום בבתי כנסת שלהם, שום דבר. אבל אני רוצה לספר לכם מעשה שהיה. תשמעו טוב. היה בליל הבדולח בבלגיה, שרפו רחוב שלם של החנויות של היהודים. היה שם איזה רובע, מוכרים שם ממתקים ושוקולדים. ממתקים ושוקולדים. אב ובנו יהודים, ששומעים ששורפים את כל הרכוש היהודי באירופה, למחרת רוצים לבוא לחנות ולראות מה נשאר מהחנות. האב אומר לבנו, בני, 11 בבוקר, בואו נראה מה נשאר מהחנות, אם נשאר משהו. הולכים להגיעים לרחוב, כל החנויות של כל היהודים, אחד ליד השנייה, כולם שרופות. רק השן ואש יוצא. שהגיעו לחנות שלהם, פלא פלאים. אף אחד לא נגע בחנות שלהם. החנות היחידה בכמה רחובות של חנויות, החנות היחידה שלא נשרפה, זה החנות של האבא הזה והבן. שמורה. הם אמרו, איך זה יכול להיות כזה דבר? זה לא ייתכן כזה דבר. לא ייתכן. נכנסים לחנות, רואים, לא נגעו כלום. חנות שלמה. אומר הבן לאבא, אבא, עכשיו נתעשר. שרפו את כל הקומפיטישן, את כל התחרות. אין לנו מתחרים. אין, אף אחד לא מוכר שוקולדים, אף אחד לא מוכר בוטנים, אף אחד... זהו, אין לנו מתחרים. תשלש את המחירים. חייבים סוכר, זה, מה כל מה... אין להם ממי לקנות, חייבים... תה, קפה, מאיפה יקנו? אומר לו, אבא, אתה לא מתבייש, אנשים איבדו את כל החיים שלהם, את כל רכושם, ואני עכשיו על הדם שלהם מתעשר? אנשים היה להם כבוד, מצפון. תבייש לך שאתה אפילו מעלה כזה דבר. צריכים להוריד את המחיר, לא להעלות את המחיר. ותוך כדי כך שאבא מטיף מוסר לבנו, מה קרה? מגיע ג'יפ עם חייל אס-אס. חייל גרמני. כסדה וזה, אמרו, טוב, כנראה אותנו השאירו לסוף, מי יודע מה יעשו לנו עכשיו. נכנס החייל, מוריד את הכסדה, שלום, שלום, אתה מזהה אותי? אתה מאוד מוכר. אומר, אתה בטח מתפלא למה החנות שלך לא שרופה. אומר, אני מאוד מתפלא, הכל שרוף פה, רק שלי לא נשרף. הוא אומר, שאני שמעתי בחדשות שפורעים עומדים ושורפים רכוש יהודי ברחוב הזה, מיד נסעתי מאתמול בלילה עם הג'יפ שלי ועמדתי פה ליד הדלת שלך עם הרובה שלי וכל מי שבא לשרוף לך את החנות אמרתי, החנות הזאת אסור לגעת ואז הוראה מגבוה שמרתי לך על החנות כל הלילה עד אור הבוקר בבוקר ב-4 הלכתי לישון עכשיו 11, לא מזמן קמתי, באתי להגיד לך את זה אתה עכשיו זוכר אותי? אומר, כן, זוכר אותך אתה היית מביא לנו קופסאות של שוקולד וסוכר וזה היית נער שליחויות. אומר, נכון, לפני שנהייתי חייל, אני הייתי מביא לך את כל מה שאתה היית מזמין מהחברה. ואתה יודע למה באתי לשמור לך על החנות? בגלל שכל פעם שהבאתי לך קופסאות וזה עם המסעית, תמיד אתה והבן שלך יצאתם, עזרתם לי להכניס, שאלתם אותי אם אני רוצה לשתות, נתתם לי מים ושאלתם מה שלומי והכל. אף אחד מהיהודים שהיה פה לא היה אומר לי שלום, ודאי לא היה עוזר לי, הייתי מדבר איתם, לא היו עונים לי בכלל, כי הרי אני גוי, אני לא יהודי, מה פתאום שדברו איתי? עליהם לא היה אכפת לי. אבל עליכם כאב לי הלב, לא יכולתי לראות שישרפו לאנשים כמותכם את החנות. שאמרתי לכם על החנות כל הלילה, מה רואים מפה? שמה שהשם רוצה זה מה שיהיה, לא יעזור כלום. כנגד כל הסיכויים, הנאצי שאומר לך על החנות כשהשם רוצה שלא ייגעו לך ברכוש הוא יכניס בלב שלו לבוא לא רק לא לבוא לשרוף לבוא לשמור בחינם זה מביא אותי לנושא של היום שזה הכרת הטוב זה הפרשה כי תבוא אתה עומד להיכנס לארץ אני נותן לך את מחמד עיניי ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה
ארץ זבת חלב ודבש, כל ההולך ארבע עמות בארץ ישראל, הרבה דברים נאמרו בזה. מי שלא גר בארץ ישראל דומה כמי שאין לו אלוה, יש הרבה דברים שנאמרו על זה. ומה אנחנו רואים מפה? שהפרשה מיד נפתחת בלימוד של הכרת הטוב. בואו נראה מה כתוב. העניין הזה של ביקורים. אדם שם סימן על הפירות הראשונים, מכין סלסלה לבוא אל הכהן, מגיע לירושלים, עכשיו שהוא מביא לכהן את הפירות, מה הוא צריך להגיד? לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. עשיתי את כל מה שאמרת לי. הוא נותן עכשיו נאום. הרמב״ם קורא לנאום הזה וידוי. וידוי דברים, אבל זה לא ממש וידוי. וידוי זה אשמנו, בגדנו. וידוי זה שאדם מתוודה על חטאיו. זה לא וידוי. זה רק אישור. אני מאשר שעשיתי את כל מה שציווית. אולי הרמב״ם מתכוון מוודא, כאילו מלשון וידוי של לוודא, לא וידוי של התוודות. יש הרי וידוי של כשאדם מתוודא על חטאיו, ויש וידוי שהכוונה אני מוודא שהגעת, אני מוודא שזה זה, תבדוק שזה זה. זה מזכיר לי עכשיו, חזק וברוך. זה מזכיר לי שהיה פעם איזה אחד, צביקה קראו לו. צביקה הזה היה אח של חברה של אמא שלי. חברה של אמא שלי ובעלה היו חברים של ההורים שלי. שנים רבות. כאילו, כמו משפחה כבר נהיה. ויום אחד היה מלחמה, מלחמת יום כיפור, לפני כמה 40 שנה זה היה. והודיעו למשפחה הזאת שצביקה הזה בבית חולים. שצריכים לבוא לבדוק מה מצבו, מצב קשה מאוד. עד שכבר באו לצאת לקחת מונית, לנסוע לבית חולים, התקשרו והודיעו שצביקה נפטר. אז שהאישה ששמעה את זה, לא יכלה ללכת לבית חולים לראות שאחיה שם מת, שלחה את בעלה. אמרה לו, לך אתה תבדוק שזהו באמת, כי צריך וידוי, וידוי שהוא מת. עכשיו זה, בעלה היה איש כזה, איך אומרים, פחדן, הגיע לחדר מתים, מרימים את הסדין מהגופה, אומרים לו, זה זה? אומר, כן, זה זה. טוב, כן, זה זה. טוב, עשו חברת קדישה, למחרת לוויה, כל המשפחה מגיעה, עשו לו לוויה, יושבים עכשיו שבעה, איפה? בשכונת שפירה. מעוז הבוחרי, מה זה היה? ביום השלישי של השבעה, מי נכנס בדלת? צביקה. מופיע. היה המשפחה של, לא רוצה להגיד לכם איך הוא קרא להם. אתם לא מתביישים? אני פצוע מהמלחמה, שוכב שלושה ימים בבית חולים, כל אחד שיש לו שריטה, שוקולדים, פרחים, באים אליו לבקר אותו, אני כמו כלב שוכב בבית חולים שלושה ימים? כולם מתעלפים, צריכות. מה הולך פה? מה אתם עכשיו צורכים? זה שט, זה לא יכול להיות. בסוף שנרגעו, אומרים לו, מה זה, איך אתה חי? הוא אומר, מה זאת אומרת, איך אני חי? נפל לי פגז ליד הטנק, נפצעתי, זהו, אני חי. מה מתברר? באותו יום, באותה שעה, בן אדם עם אותו שם נפצע, והובא לאותו בית חולים, לאותה מחלקה, שני אנשים, שלא, מה הסיכויים שקרית הזו? והשני נפטר. בקיצור, קברו את השני, והמשפחה של השני לא יודעים אפילו שהוא פצוע. לא באו ללוויה. ועשו לוויה, הבוחרים עשו לוויה לצביקה השני. שאלה עכשיו, צריכים לבוא, משפחה היא לא באה ללוויה. טוב, מה, לא יוציאו עכשיו מהמת, כדי לעשות מחדש? צריכים לבוא, טוב. סיפור כזה היה, רבותיי. זה מה שנקרא לוודא. וידוי הריגה, צריך לוודא שהאדם מת, תסתכל, רק אנשים פוחדים להסתכל בפנים של מת. חוץ מזה שזה לא טוב גם, מבחינה סגולית, להסתכל בפני המת זה לא טוב. בכל אופן רבותיי, תשמעו טוב, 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 טוב. לא עברתי ממצוותיך, עכשיו אתה מביא ביקורים, אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. הרמה, רבי משה, איסרליש. איזה גיל הוא נפטר? 33. זה כבר ידע את כל התורה. פוסק של כל אשכנז.
הוא גם היה מבית עשיר, אבל אז אנשים היו נפטרים צעירים. הרבה נפטרו צעירים, אנחנו מברסלב, הרמח"ל, הארי, אפילו אור החיים, הרבה נפטרו צעירים. אז הוא אומר, מה? עבירה בשוגג, כשאדם עושה עבירה בשוגג, מאיפה באה לך עבירה בשוגג? טעות, עכשיו לא ידעת, נשפח לך משהו על הג'קט, שבת, הבאת מגבת, הבאת מגבת רטובה, שבת, כיבוס, אסור. לא ידעתי, מאיפה אני יודע? איך תדע? אתה לא בא ללמוד. אתם יודעים, יש אנשים אומרים, אני לא בא ללמוד, כבוד הרב. כמה שאני לומד יותר, צריך לעשות יותר. עריף להיות אבל. נכון או לא? מה אתם אומרים? מצאו אחלה שיטה, גילו את אמריקה. בתורה כתוב בהגית, אני לא יודע איך האנשים האלה מתפללים תפילת ערבית. הרי כל התפילה שלהם זה שקר. כל יום עומדים ומשקרים את השם. כאילו שהוא לא יודע שהם משקרים. מה אתה מתפלל ערבית? מה אתה אומר בערבית? כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגי יומם ולילה. מתי פתחת גמרא פעם אחרונה בחיים שלך? נהגי יומם ולילה. ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. כל הברכה הזאת זה על חיוב תלמוד תורה ובהם נהגי יומם ולילה. אצלו זה אולי אלף לילה ולילה, אבל זה לא והגית אמר יומם ולילה. אז איזה אחד אמר לי, טוב, אז אני אפסיק להתפלל ערבית, אתה צודק, אסור לשקר. אמרתי לו, לא שוטה שכמוך, תתחיל ללמוד תורה ערב הבוקר. שימו לב מה הוא אומר. הוא אומר, אז כיוון שאני לא רוצה להיות שקרן בתפילה, אז אני לא אבוא לתפילה. זה, ככה רשע חושב. איך צדיק חושב? וואו, הגיע הזמן להתחיל לבוא ללמוד יומם ולילה, שלא יהיה שקר בתפילה. בקיצור רבותיי, יש הרבה שלא יודעים, אבל איזה אחד, שני חברים היו גרים ליד הבית כנסת, ואתם יודעים, בבית כנסת לפעמים אין מניין בבוקר. אין מניין. 8, 9. אז כל יום הרב דופק להם בדלת, לשניים האלה. שהם לא דתיים. הרב הזה לא ידע שמחלל שבת לא משלים מניין. לא למד מספיק רמב"ם ושולחן ערוך. אז הוא קורא לחילונים להשלים מניין. עכשיו הוא דופק להם בדלת, אחד מהחילונים, או יש לו לב טוב, מסורתי, הוא קם, מתלבש, הולך להשלים עניין. השני, מהיום הראשון אמר לרב, עזוב אותי כבוד הרב, אני לא יודע לקרוא. לא הייתי בבית ספר, לא סיימתי כיתה ג', מאה זרקו אותי כבר מהבית ספר, אני לא יודע לקרוא, מה אני אבוא, אני לא יודע להתפלל. טוב, טוב, אתה תישן. והחבר, שהוא אמר שהוא כן יודע לקרוא, כל יומיים קוראים לו להשלים עניין. והוא צוחק עליו. טיפש, אמר לך, תגיד שאתה לא יודע לקרוא. לימים נפטר אותו חכמולוג, הגיע לבית דין של מעלה, אמרו לו, תשמע, יש לך אפשרות לבחור, מה אתה מעדיף, גן עדן או גיהנום? אולי גן עדן. ואולי תראה קודם כל איך הגיהנום נראה לפני שאתה מחליט. דווקא אני מאוד סקרן. לוקחים אותו לגיהנום, רואה אנשים שרופים, צועקים, צריחות, פחד מוות, עשן יוצא, מה זה, מה הולך פה? מראים לו עכשיו את הגן עדן, אומרים לו, מה אתה אומר? אומר, אני רוצה את הגן עדן. אומרים לו, אתה יודע מה, אנחנו נעשה איתך משהו יפה, ניתן לך ויזה מיוחדת. כרטיס, אתה תוכל איך שאתה רוצה מדי פעם לבוא לבקר את החבר'ה שלך פה. תבוא, איך אומרים, זרע להם קצת מלח על הפצעים, תגיד להם, נחמד שם בגן עדן, איזה כיף. באתי קצת לבקר אתכם, לעודד אתכם. בסדר? מה אתה אומר? ואללה, אין כמוך, ריבונו של עולם, איזה אבא רחמן אתה. נתנו לו ויזה, נכנס קצת לגיהנום, מסתובב, איציק, מה אתה מסתובב שם? איזה תנור נתנו לך? איזה תנור, טמבל, אמרתי לך, תגיד שאתה לא יודע לקרוא. איך שהגעתי לבית דין של מעלה, אמרו לי, תראה, עשית הרבה עבירות, מה אני אשם? לא הייתי בישיבה, לא לימדו אותי לקרוא. אז איך אני יכול ללמוד? קיבלו את הטיעון שלי, נתנו לי ויזה, תלך, תחזור. אומרים, וואו, איך לא שמענו בקולך. טוב, נתראה מחר. הוא בא מסתובב, רואה, החליפו מלאך בשער.
עושה לו ככה עם הוויזה. הוא הלך, עושה לו מה? תחזור לתנור שלך. אומר, לא, לא, יש לי ויזה, אני הולך ונכנס. המלאך מסתכל, אומר, מה זה? ויזה? תן לי ללך. הוא אומר, לא, אני מצטער, לא יודע לקרוא. חושב לעבוד על הקדוש ברוך הוא. אז אני, תרשו לי לחדש לכם דבר שאולי אתם לא ידעתם, אבל בגמרא כתוב שיגגת תלמוד עולה זדון. מי שעושה עבירות בלי כוונה, הוא לא ידע שזה אסור בשבת, הוא עושה בשגגה. הוא גם לא יודע הלכות לשון הרע, אז לפעמים הוא פולט דברים שאסור להגיד. הוא לא יודע הלכות, אז מי שלא יודע הלכות עושה המון עבירות כל יום, אין חוכמות. אבל דבר שהוא יודע, דבר שהוא שמע בדרשה, דבר שאמרו לו שאסור, הוא כבר לא עושה יותר. הוא לא עושה בכוונה. אבל יש המון דברים שהוא לא יודע, אז הוא עושה בלי כוונה. למה הוא לא יודע? כי הוא לא בא ללמוד. אומרים חז"ל בגמרא, שגגת תלמוד, כל שגגה שנובעת מזה שלא באת ללמוד, מחוסר תלמוד, עולה זדון. מענישים אותך בשמיים כאילו עשית במזיד. כי למה לא באת ללמוד? כדי לא לדעת מה צריכים לעשות. אתה חושב להיות חכם, מה לרמות את הקדוש ברוך הוא? השם אומר לך, תבוא תלמד, שתדע מה מותר, מה אסור. מה אתה אומר? עדיף לי לא לדעת, כדי שאני אוכל לעשות מה שבא לי. זה מזיד, זה לא שוגג. זה 100% מזיד. אבל בכל זאת, אחד שכן לומד, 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 ועדיין עשה איסור בשוגג. מאיפה זה בא? למה השם עשה לו את זה? זה עונש? זה נובע ממשהו? זה אשמתו או לא? מה אתם אומרים? אדם שהרג בן אדם בשוגג, נסע באוטו, קפץ לו, לא עלינו איזה ילד, בשנייה האחרונה, אי אפשר להימנע מתאונה. רואים את זה במצלמה? כל אדם היה דורס אותו. אי אפשר לעצור. שולחים אותו לעיר מקלט 40 שנה, 50 שנה, עד שהכהן הגדול ייפטר. מה, הכהן הגדול רק התמנה בן 40. 50 שנה אתה במאסר עכשיו. על מה זה שהילד קפץ לך לאוטו? הורג את עצמו. מי? מילא הכהן בן 80, בסדר, נעביר. עכשיו בן 40, מי יודע מתי, וואו, איזה... והאימא של הכהן הייתה יודעת שמתפללים כל הרוצחים בשוגג, שהבן שלה ימות כבר, שהם יוכלו לצאת. הייתה מביאה להם עוגות, מטעמים. אל תעשו טובה, הנה, אני אפנק אתכם, אבל אל... התפללו שהבן שלי ימות. תראו מה זה, אפילו תפילה של רוצח בשוגג, פחדו, כי אין תפילה ששב הריקם. אז מה עשה המסכן הזה שהשם נתן לו כזה עונש? ועוד מגלים את הישיבה שלו איתו, את הרב שלו. הרב שלו גם צריך ללכת. תאר לך עכשיו הוא לומד אצל איזה ראש ישיבה חשוב, נסע עכשיו מהישיבה הביתה לארוחת צהריים, בום, נכנס לו איזה ילד, קפץ, שולחים אותו לעיר מקלט 50 שנה, כבוד הרב, קח איתך את הפרק ואת הפרק השני, אתה הולך עכשיו יחד איתו 50 שנה למאסר. מאסר. מה, יש לי ביזנס, יש לי עסקים, יש לי נדלן, צריך לאסוף את השכר דירה, מה אני אלך איתו עכשיו? תאמרו, כל העניין הזה לא ברור, מה הולך פה? ואם הרב לא רוצה ללכת, חייבים אותו או לא? רבו גולה אימו, זה הכוונה, יש את האופציה הזאת. אבל אם הרב לא רוצה לגלות אימו, מה אני השם? בגלל שהוא עכשיו הולך, אני צריך ללכת יחד איתו? מה אני השם? תלמד שם. אני מלמד פה. שם יש מלא לוויים, אתה לא מבין. מה זה הרי מקלט? רוב הרי מקלט זה איפה שהלוויים היו. כולם היו תלמידי חכמים, כולם היו לומדים. ממצרים עוד כבר הם היו פטורים. שבט לוי והיו פטורים. מאז ומעולם בעם ישראל היה שתלמידים שלומדים תורה פטורים מהצבא ופטורים מעבודה ופטורים ממיסים. זה הבסיס של עם ישראל. אפילו יוסף הצדיק פטר את כל הדתות במצרים לשלם מיסים ולהעביר את האדמות שלהם לפרעה. נתן להם פטור. כל הרעיון הזה של אגודה לא רווחית למטרות מס, מי המציא את זה? יוסף הצדיק. בכל העולם, בארצות הברית אתה עכשיו נותן $1,000 למישהו, דוגמה, היית צריך לשלם 40% מיסים על האלף האלה, אז מורידים את האלף מהזה, כאילו לא קיבלת את האלף האלה, אתה לא צריך לשלם על האלף האלה, כלום.
זאת אומרת, הממשלה אפילו משתתפת איתך. כי היית צריך לשלם עכשיו 40%. פותרים אותך מ-40%. גם מורידים את ה-1,000, נגיד, אם עשית 100,000, זה עכשיו נחשב שעשית 99,000, כי נתת 1,000. וגם על ה-1,000 האלה היית צריך לשלם 400, גם זה אתה פטור. מאיפה הם למדו האמריקאים הגויים את הרעיון הזה? מהתורה, הם לומדים את זה בכנסייה. ראו שיוסף, שהיה שר האוצר של העולם, כמה שנים? 80 שנה. לא היה בן אדם בהיסטוריה שהיה לו שליטה כלכלית על העולם כמו יוסף הצדיק. לא היה ולא יהיה. כל הנגידים בארצות הברית, 4 שנים, יורד, בא מישהו חדש. אמנם ב4 שנים הוא שולט בכל העולם, בכלכלה. הוא מחליט לעלות את הריבית, מיליון ישראלים פושטים רגל. כולם עכשיו פה בצרות, למה? העלו כאן את הריבית, 7-8%. החלטה של מי זה? הנגיד בארצות הברית, פה חייבים להתאים. בגלל זה גם השקל נופל, הדולר עולה, כל הזמן. למה זה? החלטה של האמריקאי. זה משפיע על כל העולם. מאות מיליארדי דולרים לפה ולפה מההחלטה שלו. כל יום. כל יום. כל שוק הנדלן כפור, לא מוכרים בתים. כל הסוכני הנדלן פושטים רגל. כל אלה שיש להם בתים, אנשים שמחזיקים רכוש למחירה, אף אחד לא קונה. הכל כפור, הכל גמור. זה מכה רצינית. העולם כאילו נכנס עכשיו למצב של קיפאון. כמובן, מה שקורה באמריקה, בערך 6 חודשים אחרי, משליך פה. עכשיו ראיתי עכשיו איזו תוכנית קטנה של איזה 2 דקות, ראינו שם איזה מוכר דגים. פה בארץ, עכשיו השבוע. אמר אנשים לא קונים כלום. אין להם כסף לקנות דגים לחג. אומר, שואלת אותו האישה, מרגישים את זה? מה זה מרגישים? אף אחד לא קונה, שאם אין להם כלום, הכל מת. מת! הכל עלה, מחירים יקרים. אנשים לא יכולים לשלם את המשכנתא או את השכר דירה שלהם, הכל נהיה מאוד יקר. כמה בן אדם מרוויח במדינה הזאת? דרך אגב, אתם יודעים, באותה כתבה, ישראל מקום ראשון בעולם ביוקר המחיה. עברו את שוויץ, גרמניה, צרפת, ארצות הברית, כל המדינות העיקרות, יפן. מקום ראשון בעולם ביוקר המחיה, מה זה? ישראל. ודרך אגב פה, המשכורות הן בין הנמוכות ביותר בעולם. כל מדינה אירופאית, פה כמה אדם מרוויח? 6,000 בחודש, פועל ממוצע. בערך 7-8? אחרי מיסים או לפני מיסים? אחרי מיסים כמה נשאר לו ביד? נטו, קבל על 8-9. פועל ממוצע, פועל שעובד במפעל, כמה מרוויח? 6-7. 2,000 דולר נגיד. כן, 7 זה בערך 2,000 דולר. במדינות אירופה וארצות הברית פועל מרוויח 1,500-2,000 דולר בשבוע, לא בחודש. והמחירים פחות גבוהים מפה. היוקר המחיה פה יותר... זאת אומרת, היוקר המחיה פה הוא פי 4, פי 5 מאירופה ומארצות הברית, בגלל ההכנסה הנמוכה. דרך אגב, שעושים פה ממוצע של ההכנסה, זה מראה 12,000. אתם יודעים למה? כי יש 20 משפחות שישראל בבעלותם. כל המדינה היא בבעלותם. 20, משפחת עופר, אריסון... 20 משפחות, הם משלמים 95% מהמיסים בישראל. כמעט אף אחד לא משלם מיסים, אנשים שמרוויחים משכורת של פועל, לא נשאר מה לשלם. הם מרוויחים מאות מיליוני דולרים כל שנה, וחצי מזה הם משלמים מיסים. זאת אומרת, כמעט כל ההכנסה של המדינה ממיסים, ממי היא באה? מה-20 משפחות האלה. לכן כל מה שהחילונים צועקים על החרדים, אתם לא משלמים מיסים, זה הכל רמאות. גם הם לא משלמים מיסים. רק 20 משפחות משלמות את כל המיסים. אבל לא לשכוח, יש לנו גז. בקיצור, הבנתם מה אני אומר פה? זה דבר מאוד מעניין. עכשיו, 20 משפחות האלה מרוויחים דוגמה 200 מיליון דולר בשנה, 400 מיליון דולר בשנה, 100 מיליון דולר בשנה. אחד כזה, 20 אלף איש פועלים, הוא מעלה להם את הממוצע. כאילו שכל אחד מהם הרוויח 10 או 12. אבל במציאות, אם אתה מוציא את ה-20 משפחות האלה, הממוצע ירד ל-5, 6, 7. זה המחיר, זה המספרים. זה אחד הסימנים לפני ביאת משיח, שהיוקר יאמיר.
ואין בן דוד בעד שלא תכלה פרוטה מן הכיס. אז אנשים שואלים, כבוד הרב, מה אתה באמת מאמין שיהיה מצב שלי אף אחד במדינה לא יהיה דולר בכיס, שקל בכיס, עד שלא תכלה פרוטה מן הכיס? מה, כולם יהיו תפרנים? לא יהיה לאנשים לקנות לחם בסופרמרקט? לא מאמין אי פעם שיקרה כזה. תמיד יהיו עשירים. היו תקופות של רעב. אפילו בבית המקדש היו שלושה עשירים. מימנו את כולם שלוש שנים מהמחסנים שהיה להם. אז נכון, כולם היו רעבים וכולם מסכנים, אבל הנה, היו גם כמה מיליונרים. היה להם הרבה. אני לא מאמין שיקרה מצב שכולם יהיו תפרנים ולא יישאר להם כלום. שואל טוב או לא? או שזה כפירה? בדרך הטבע הוא שואל טוב. אבל אם זה כתוב בגמרא, מה אתה מקשה קושיות על חז"ל? חז"ל אמרו לך שזה יהיה. אז איך זה יהיה? פשוט מאוד. הממשלה עובדת על תוכנית עכשיו לבטל את המזומן. לא יהיה כזה דבר כסף מזומן. זה כבר בכל העולם מדברים על זה. באמריקה כבר יש וידאו על זה, אנשים מסבירים איך זה יהיה. כל אדם יהיה לו כרטיס. זהו, אתה עולה לאוטובוס, כרטיס, לרכבת, כרטיס, מונית, כרטיס. העברות, הכל כרטיס. לא יהיה כסף מזומן. כל מקום שאתה הולך נכנס, אתה מכניס את הכרטיס, זה מחייב לך את החשבון. הממשלה רוצה כל נשימה וכל התעקשות שנתת לדעת. עכשיו, אי אפשר יהיה להעלים מיסים. כל אלה שמעלימים, עובדים בשחור, אין, לא יהיה כזה דבר. עכשיו שלכולם יהיה רק חתיכת פלסטיק בכיס, אז באמת לא יהיה לאף אחד פרוטה בכיס. עד שלא תכלה פרוטה מן הכיס. הנה, נתתי לכם אחלה הסבר. יש מדויות וירטואליים. אבל יש דבר יותר גרוע מזה. שהממשלה תקפיא את כל הכסף. יהיה מצב חירום, יהיה מלחמת גוג ומגוג. כל העולם יקום על ירושלים, כמו שכתוב בנביא זכריה. ויבואו ויכבשו את ירושלים. וכתוב שאנשים שבירושלים יברחו למערות, שהגויים ירדפו לעשות להם דברים נוראים לנשים האלה. ויהיה מצב נוראי, זה זכריה י"ד, תקראו מה כתוב שם. ואחרי שיעשו פה פוגרום רציני, אז הקדוש ברוך הוא ייכנס לתמונה. אבל קודם כל יהיו ימים קשים מאוד. אז אני שואל אתכם עכשיו, אם כל העולם יקום עלינו, זה ודאי שהממשלה תקפיא את כל החשבונות בנק. מאיפה היא תביא כסף? לטילים, לפצצות, לכל מה צריך, לדלק, למטוסים. יהיה פה מצב חירום. זה עשו בלבנון, גנבו לאנשים את כל הכספים מהחשבונות בנק. כל מי שהיה לו כסף בלבנון, לקחו לו הממשלה, גנבו לו את כל הכסף. מה, היה לך מיליון דולר בבנק, אתה בא, איקס. הממשלה לקחו את הכסף. זה עשו באירלנד, ביוון, בהרבה, בארגנטינה. בארגנטינה. יש מקומות שהלכת לישון עם מיליון דולר בבנק, התעוררת בבוקר, ירד ל-$10,000. המטבע קרס. אז כל הכסף שלך ירד לטמיון. למשל, הכסף האיראני, לא שווה כלום. וילה באיראן, עכשיו ימכרו אחוזה באיראן. לא קונים בית שימוש בניו יורק בכסף הזה. שירותים של מטר על מטר. וילה, אני מדבר איתך על דונמים, מפלי מים, חומות, בריכות. כמה ימכרו את זה באיראן? $10,000? ימים. המטבע שלהם לא שווה כלום, זה דולר אחד שווה אלפים רבים. הוא היה פעם 2-3, עכשיו נהיה אלפים, אז הוא לא שווה כלום. לכן היהודים האיראנים כבר לא יכולים לצאת מאיראן. לאן הם ילכו עם הכסף שלהם? הכסף שלהם הוא יותר גרוע מנייר טואלט. נייר טואלט יותר יקר מהמטבע שלהם. נייר טואלט. אם אתה עכשיו לוקח את נייר טואלט, או לוקח את המטבע של האיראנים, באותו גודל, הנייר הזה, הנייר טואלט עולה יותר כסף בניו יורק. זה נהיה מציאות מוזרה פה. בקיצור, הקדוש ברוך הוא מכין לנו הרפתקה לא נעימה. אבל מה? זה טוב. איסורים מחפרים את העוונות. ואנחנו עם כשעורף, ואנחנו מבינים רק בדרך הקשה. ומי שלא מסכים איתי, אני אביא לך 100 ראיות מהתנ"ך. רק בדרך הקשה. מעולם לא הבנו בדרך הקלה. לא סתם השם אמר למשה, כי זה עם כשעורף. מה זה כשעורף? כוונה, עקשן, מקשה עורף. בואו אני אקרא לכם רגע, רבותיי, מה שאומר פה הרמ"א,
לא עברתי ממצוותיך בזדון, ולא שכחתי בשוגג. לא עברתי, זה הכוונה, רציתי לעבור עבירה, זה מזיג. לא שכחתי אפילו בשוגג. לא עברתי עבירה בזדון, וממילא לא יצא ששכחתי ועברתי על איסור בשוגג. מי הבין? מי הבין? אני חוזר. שוב אני חוזר. בואו נראה מה מבינים מדברי הרמ"א, זה יסוד אדיר לחיים, מה שהוא אומר פה. אומר, לא עברתי על מצוות במזיד, וממילא לא שכחתי גם, לא עשיתי גם עבירות בשוגג. לא עברתי עבירה בזדון, וממילא גם לא יצא שעברתי על איסור בשוגג. מה אתם מבינים מזה? בואו נראה מי פיקח פה. כל מה שאתם אומרים זה בלי כל קשר, זה נכון, אבל זה לא עונה לי על השאלה. אני חוזר שוב. אתם רואים? אתם רואים? תשמעו טוב. תנסו להעמיק. אומר הרמ"א, לא עברתי על מצוות במזיד, וממילא יצא גם שלא עברתי על מצוות בשוגג. מה זה הממילא הזה? מה אתה מבין מהמילה הזאת? הוא כתב את השולחן ערוך, שהוא יודע שאם הוא עשה הכל כמצוות השם, שבדרך הוא לא יגיע לשוגג. שהכל מתוך לימוד. מה אתה מבין על השוגג פה? שגם שוגג הוא לא עשה, אם הוא עשה הכל כהלכה. מה הקשר בין שוגג למזיד? מי שלא לומד, אז העבירות שעובר בשוגג זה נחשב לו כמזיד. נכון. ולמה אתה בשוגג? אבל אתה עובר את מה שאני אמרתי קודם, אבל זה לא קשור לשאלה שלי. אתה לא עונה לי לשאלה. מה אומרת הגברת? אין אצל שוגג בכלל. שהוא לא עושה בכוונה? ותאים לו מהשמיים שהוא לא יעשה גם בשוגג. ראית מה היינו עושים בלי אנשים? לא סתם אומרים נשים יש להם בינה יתרה. כל פעם שאני הולך ושואל קושייה חדשה, חזקה, תמיד רק הנשים יודעות את התשובות. הנה היא הבינה, אתם רואים? בלי ללמוד גמרא היא הבינה. לא, אבל תראו איזה דבר, זה בושה לנו הגברים. אנחנו לומדים וגמרא וזה, ואף אחד פה לא הבין מה אני אומר. והגברת בלי ללמוד גמרא הבינה. מה היא אמרה? גם את מה שהיא אמרה לא הבין. צריך לתרגום בזמן. לא שמענו. יכול להיות שהיא לומדת כבר בתיקון הקודם. טוב, אולי. תשמעו טוב. מדברי הרמ"א למדנו יסוד חשוב. השתדלתי בכל כוחי והקפדתי לא לעבור על שום עבירה במזיד, ובגלל זה לא נענשתי לעבור גם על איסורים בשוגג. כי האיסורים בשוגג באים לך בגלל שאתה מזלזל במזיד. אם לא היית מזלזל במזיד, השם היה מציל אותך מכל השוגג. לא היה נוזל עליך תחינה בשבת, זה היה נופל לידך. למה השם עשה שינפול עליך עכשיו כתם שמן ותרוץ לחבס? כי אתה לא יודע שאסור לחבס. מה היית יודע? לא היית עושה, זה איסור סקילה, זה לא צחוק. לקחת מגבת ולנקות את הכתם, זה סקילה. זה כמו להדליק אש. אין הבדל בין הלמת את מלאכות, כולם סקילה. כולם קראת. סחטת ענבים בשבת, זה איסור דאורייתא. זה לא צחוק. אתה מוציא את הרע מהטוב, את הקליפות של הפיסטוקים, יש קצת קליפות ויש פיסטוקים, אז את הקליפות אתה מוציא החוצה, זה איסור דאורייתא. בורר. יש הרבה מה ללמוד על הלכות שבת, זה לא צחוק. תאמינו לי, אני מבטיח לכם דבר אחד. להיות דוקטור זה דבר קל או קשה? קשה. לא, קשה. דבר קשה. להיות דוקטור, בוודאי דוקטור טוב, זה הרבה שנים של לימוד. גוף האדם הוא מאוד מתוחכם. יש כל כך הרבה מה ללמוד, לחץ דם וסוכר, כליות והקשר ביניהם, ולמה הכליה הזאת ככה וזאת ככה. יש כל כך הרבה מה ללמוד, אין מה לזלזל ברופאים. אף על פי שכתוב הטוב שברופאים לגיהנום, למה זה? אתם יודעים למה? מתגעגע.
למה כתוב הטוב שבא רופאים לגיהנום? אני הצלתי. הטוב שבא, גאווה יש לכולם, לא רק לרופאים. כולם לגיהנום. הוא רואה את כל הניסים בבירור. יש כמה סיבות לזה. סיבה ראשונה, אנחנו מדברים אפילו על רופא דתי, לא לשכוח שחזן אמרו, טוב שברופאים לגיהנום, כל הרופאים היו דתיים. עוד לא היה מושג כזה חילוני לפני 2000 שנה. אז פה מדובר שכל הרופאים דתיים, באים לבית כנסת, תפילות, הכל. והחזל אומרים להם בפרצוף, דוקטורים, כולכם אקספרס לגיהנום. השאלה למה? שהוא מעל הכל. דבר, היית אומר, אולי בגלל הגאווה. הגאווה, אני יכול להביא לך 50 סוגי אנשים שיש להם גאווה. יש הרבה גאוותנים, זה לא רק. עשירים הם גאוותנים, עורכי דין הם גאוותנים. אז מה, אז כולם ילכו לגיהנום, כל מי שגאוותן? בלי כל קשר, זה נכון, כי תועבת השם כל גבל לב. כשאנחנו לא סובל גאוותנים. אבל למה דוקטורים דווקא? אני אתן לכם רמז, הרב גלינסקי הלך פעם לרופא, היה לו בעיה באוזן. זה אינפקציה. הרופא, אתם מכירים את המכשיר הזה, בודק בעיניים עם האור. אומר לו, תגיד, גלינסקי, עכשיו שאני כבר מטפל בך בזה, יש לי שאלה שמטרידה אותי שנים. אתם אצלכם אומרים, הטוב שברופאים לגיהנום. הנה, אתה רואה, אתה צריך עכשיו לרפא את האוזן. למי היית הולך אם לא אליי? אם לא היה רופאים, היית עכשיו מפתח אינפקציה, זה היה מגיע לך למוח, היית גם יכול למות. בזכותנו אתה חי. אז אמר לו הרב גלינסקי, מה הייתם אתם עונים לו? עכשיו, אנחנו היינו אומרים לו, מה? בזכות הרופא, הרופא זה רק שליח, זה החיים ומוות ביד השם, נכון? אבל הרב גלינסקי היה לו חוש הומור חד ביותר. צריך להיות חכם כדי שיהיה לך חוש הומור כמו שהיה לו. מה הוא ענה לו? אומר לו, מה זה עניינך? אני לא מבין. אתה הרי לא הטוב שברופאים. שתהיה הטוב שברופאים, תשאל. קרא אותו. גם ההוא בא ככה לעקוץ, נתן לו מנה אחת הפעים. בקיצור, למה באמת אומרים? אז אני אגיד לכם את הסוד. רופא שמטפל בחולים מתרגל לראות סבל. אמנם בשבוע הראשון שהוא רק הגיע לבית חולים, כל צעקה הוא רץ, כן, אתה בסדר אדוני, מה, נביא לך כדורים, תעזרי לו לאחות, תביא לו קרח, תביא לו כדור. אבל שנה, שנתיים הוא שם, כולם צועקים, הראש מתפוצץ, אגב, צועקים, הוא ככה על המחשב, במו עיניי ראיתי זה, אני הולך לבקר אנשים בבית חולים, הוא עומד במסדרון על המחשב, והאחיות. והוא המסכן צורק, אה, I'm dying, please, help me, quiet there, שקט שם, לא יאומן כי סופר. התרגלו שאנשים סובלים. והסיבה השנייה, שהם כבר מצילים חיים, כביכול, אז נגיד ניתוח או טיפול, כאילו כביכול בזכות זה החולה ניצל, הם זוקפים לעצמם את כל הקרדיט. אפילו אלה המאמינים, הדתיים, אומרים, וואו, שיחקתי אותה. איזה הברקה הייתה לי זמן הניתוח, אני הבנתי, חוררתי מפה, אם לא, כל הלחץ לא היה יוצא, הלב היה מפסיק לעבוד, הברקה שנתתי וזה, והוא מספר על זה שנים לכולם. במיוחד עם החולה הזה, זה מישהו מפורסם, אומר, איזה דודה שלי עכשיו, בעלה מסכן, הוא כבר כמה שנים במיטה. איך אומרים את זה בעברית? דיסייבול. לא. סעודי, בדיוק, סעודי. סעודי. עכשיו אתם יודעים, הממשלה פה, בשביל לתת לך פרוטה על הסעודיות שלך, את המעיים יוציאו לך. שנים של מלחמות וצריך עורך דין וזה. דודה שלי ובעלה המסכן הסעודי הזה חיפשו עורך דין, הגיעו לאיזה עורך דין, רואים את הספר שלי על המדף שלו. דודה שלי. אני מכיר את הרב, כן. זה אחיין שלי. תשמעו טוב. היא אומרת לו שהיא דודה שלי, והוא בא עכשיו ממציא לה צ'יזבט. מה זה אני מכיר את הרב? מה זה אני מכיר את הרב? הרב עכשיו בזכותי חופשי. היה לו איזו תביעה גדולה בבית משפט. אני הצגתי אותו, הצלתי אותו מכל האישומים. דודה שלי מתקשרת לאמא שלי, היא אומרת, מה? לא ידעת שם, אישומים. אמא שלי אומרת, תגיד, אתה מכיר עורך דין כך וכך? לא
לא, מי זה? מה זה אתה לא מכיר? היא אומרת שהיה לך, אתה לא אומר לאמא, אה? טוב שזה לא הגיע לחדשות, הג'יפת שלו. בסוף אמרתי לה, שימי אותו בטלפון, את הנוכל הזה, מי זה? אבל תראו כמה שהוא מטומטם. היא אמרה לו, מילא היא לא הייתה אומרת לו שהיא דודה שלי, סתם העריצה שלי, אז הוא מספר לה צ'יזבט. אבל היא אומרת לו שהיא דודה שלי, מה, דודה יכולה לברר? אה, הוא לקח את הסיכון! אז הדוד שלי הוא קצת קריזיונר, זה הסיעודי. איך הוא שמע שהוא נוכל, אומר לו, לך לעזאזל, יא נוכל, אני לא רוצה שתי עורך דין שלי. הרמאי הזה כבר היה לו את העסקה ביד. הרמאות גרמה לו את ההפסד. הם כבר באו לחתום על הניירות, אם הוא לא מדבר, אתה מכיר אותו? אתה מכיר אותו? כן, אני שומע לפעמים את הדרשות שלו. זהו, מה אתה צריך להגיד שהיית עורך דין להמציא שקר? אלא דרכם של השקרנים שיש נקודה בחייהם שאפילו שכבר אין להם תועלת בשקרים הם חייבים לשקר. למה? כי הרגל נהפך לטבע. ככה הקדוש ברוך הוא גזר. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. אז עכשיו תשמעו טוב רבותיי, דבר מדהים מה אני קורא לכם. אומר הגאון מווילנה, מספרים על הגאון מווילנה שבשבת הוא נגע בקליפה של תפוז, הוא מיד התעלף. למה? הוא סבר שזה מוקצה. העירו אותו, ראה את הקליפות של התפוז, עוד פעם התעלף. בפעם השלישית, איך שהעירו אותו, אשתו התחילה לאכול את הקליפות של התפוז. אמרה לו, זה טעים, מה אתה מתעלף? זה ראוי למאכל אדם. לא ידע מה זה, זו, כאילו מה, את הטעם של זה. אז הוא נרגע. השאלה ששואלים כאן, למה הגאון מווילנה התעלף? הרי זה שהוא נגע בקליפות של תפוז, זה שוגג. זה לא איסור דאורייתא. אלה איסור דאורייתא בטעות. בסדר, אבל זה מה? מוקצה ועוד בשוגג. מוקצה שזה דרבנן ועוד בשוגג. על זה מתעלפים? התשובה רבותיי, אין שום שוגג אלא אם כן יש מזיד וזלזול. לא מביאים לך סתם מכשול. שומעים? שומר השם את כל אוהביו. ומה עוד כתוב? שהשם שומר על יראיו. יש הרבה פסוקים שמעידים שמי שירא שמיים יש לו סייעתא דשמיא. כתוב, המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו. יש לו שמירה מיוחדת יותר מאנשים ממוצעים. למה? דוגמה, ראובן ושמעון, ראובן מזכה הרבים ושמעון לא. שניהם הלכו לקנות איזה משהו באיזה דוכן, השגחות טובות, הכל. באו לאכול, הפיתה של ראובן נפלה על הבוץ. איזה ילד רץ, הזיז לו את היד, נפל. שמעון אכל. ראובן אמר, נפל, זהו, הלך, אין לי עוד כסף לעוד מנה. זה נראה לכאורה מקרה. איך אומרים? bad luck. שום דבר, כשבחור שלח את הילד הזה להפיל את המנה הזאת מהפה של ראובן. למה? כי הבשר לא כשר. טרף. אז למה את שמעון לא הצילו? למה את שמעון לא הצילו? כי שמעון הוא לא מזכה הרבים. ראובן הוא מזכה הרבים, הצילו אותו. אז השאלה היא כזאת, למה כשבחור מציל את מזכה הרבים מלעשות עבירות? מגיע להם שכר גדול על זיכוי הרבים, על זה אין מן דפליג, אבל למה גם צריך להציל אותם מעבירות? למה לא להציל יהודי פשוט מעבירות? פחות יהודי, מה? הכל בחיים זה מידה כנגד מידה. אתה מציל אחרים מעבירות, אני מחויב להציל אותך מעבירות. אתה מלמד אחרים איך לא לעשות, אני חייב ללמד אותך. כל עוד לא למדת, אני חייב להציל אותך. אבל יש עוד סיבה, מי יודע מה הסיבה? מי יודע מה הסיבה? ועוד הרב, צריכים להגדיל פה את בית הכנסת בשנה הבאה שאני אבוא. אולי לשבור את הקיר פה. קיבלנו הקצאה, יש קצת מחברים שמקטרגים. ודאי, זה סימן טוב. כל דבר טוב עובר דרך הסמך מהם. כשאני הוצאתי את הסרט הראשון בתולדות עם ישראל להחזרה בתשובה, אינפורמציה אלוקית, לפני 26 שנה בערך. אז... באתי לאיזה רב אדיר, עד היום הוא בחדר לומד. גם אז היה כל היום הוא יושב בחדר לומד, גם היום הוא יושב בחדר לומד. כבר 26 שנה אני מכיר אותו.
נכנסתי אליו, סיפרתי לו, כבוד הרב, אתה לא מבין איזה נס קרה. הוצאתי סרט על קלטת וידאו, מצאתי איזה מקום שעושים לי את זה בדולר, זה היה נס, דולר, קלטת וידאו, עם הכיסוי, עם ההדפסה. ומישהו תרם לי עכשיו 1,500 דולר, יש לי כבר התחלה, אני אחלק 1,500 קלטות, ואז, הרב יגאל כהן שיחיה, נכנס לפנחס ראובן. אתם מכירים את פנחס ראובן בבני ברק? הוא היה, אני לא יודע, הוא לא כל כך מרגיש טוב בשנים האחרונות, אבל בזמנו שהוא היה בריא, הוא היה מפעל לייצור ספרים ומה לא. הוא היה מוכר כל מיני דברים, זיכוי הרבים, ספרים בזול. בקיצור, הוא הכניס לפנחס ראובן את הקלטת, פנחס ראובן התעלף, מיד אמר, אני מפיץ 10,000. אז אני כמעט התחלתי לרקוד משמחה. יופי, עכשיו הסרט יתחיל להתפשט, כי עוד לא ידעו מה זה סרט להחזרה בתשובה. היה רק קלטות טפ. קלטות טפ היה, זהו. אף אחד לא עשה סרט עם מוזיקה ותמונות. זה היה פעם ראשונה שזה נעשה בהיסטוריה. וזה פתח את הדלת לכל הסרטים שאתם רואים היום. ומה קרה? באתי לרב הזה, אמרתי לו, וואו, איזה יופי, זה רק הוצאתי, תראה כבר, אנחנו אלפים. אני רואה, הוא מודאג, מודאג, מודאג. כעבור כמה ימים, היה איזה קנה אחד, החליט לחבל. התחיל להתקשר, מה פתאום, מה אתם מפיצים, זה, וואו, קנה אחד. אחד רשע מרושע. בסוף התברר עליו גם שאין עבירה שהוא לא עושה. אז עוד לא היה ידוע את זה, אבל בסוף זה התברר גם עליו. ניסה לחבל. אז באתי עוד פעם לרב הקדוש. אמרתי, אל תשאל, תראה, רק לפני שבוע באתי, אמרתי לך איזה יופי וזה, הוא מחבל, מתקשר, מאיים, לא להפיץ. אומר לי, ככה, זה ככה. זה בשבילך, הרב, הסיפור. השתבח שמו. אני בא לבכות לו שהעסקה עומדת ליפול, מה הוא אומר לי? השתבח שמו. הוא אומר לו, מה, כבוד הרב, מה השתבח שמו? הוא אומר לי, עד עכשיו שאמרת לי, הכל הולך חלק, מאוד הייתי מודאג. אמרתי, מעולם לא קרה שיהיה דבר שאמור להחזיר אלפים בתשובה והשטן נותן לזה ללכת חלק. זה לא ייתכן כזה דבר. אבל עכשיו שאתה מספר שיש התנגדות ומיד עשית רחה נכנסה לתמונה, בטוחני שזה יהיה משהו גדול. וואלה, הסרט הזה הפך את העולם. אבל זה רב הולך נגדנו, רב. גם אותו אחד נגדי היה רב. זה רב. רב, למה קוראים לו רב? אוהב לריב. אני רוצה להגיד לך משהו, תראה. בעולם הכל מתנהל על ידי שליחים. יש שליחים של השם ויש שליחים של השטן. מי שצדיק, מידות טובות, לשם שמיים, אוהב את השם, שמח שאנשים מתקרבים לדעת, גם אם זה לא דרכו. הוא שמח, כל יהודי שחוזר הוא מת מאושר. הלוואי שכולם יחזרו, דרכי, לא דרכי, העיקר שיחזרו, זה קודם כל מעל הכל. מי שצריין וקנאי וחמדן ולא רוצה שלאחרים יהיה טוב, רוצה רק שלא יהיה טוב, אז לא רק שהוא לא שמח, הוא עוד הולך ומחבל. עכשיו, כיוון שאחד כזה הוא גאוותן שרוח והוא לא מעניין אותו הקדוש ברוך הוא, לכן הוא מסוגל ללכת נגד בית כנסת שרוצה לפתוח, נגד ישיבה, נגד מזכה הרבים שמצליח, במקום לרוץ לעזור לו, להגיד, אני פעם הייתי גדול, עכשיו ברוך השם, השם ברך אותך ואתה בתהליך של עלייה, אז אני כבר, איך אומרים, היסטוריה, פנסיונר, תן לי לעזור לך בייעוץ, בחומר, כל מה שאתה צריך, אם יש לך דברים שאין לך זמן, תשלח אותם אליי, אני אדבר איתם. אז הוא מראה לקדוש ברוך הוא, מה הוא מראה לקדוש ברוך הוא? שהמטרה שאנשים יתקרבו לדעת היא מעל ומעבר למי יעשה, אני, הוא, העיקר שיחזרו. תאר לך עכשיו שיש שני נהגי אמבולנס, כל אחד רוצה ללכת לאירוע ולהציל חיים, אבל נתנו לרובן. אז שמעון, מרוב שהוא עצבני, הולך חוסם את הכביש. מה זה מעיד על שמעון? שלא רק שהוא לא רופא, לא רק שהוא לא מסייע ומציל חיים, אלא הוא רוצח גמור. והוא כל הזמן היה רוצח. זה עכשיו רק התגלה שהוא חסם את הכביש.
אבל הוא תמיד היה רוצח. בגלל שאף פעם לא עניין אותו להציל חיים, עניין אותו הכבוד שלו, הבנתם? בפעולות של האדם זה מעיד מי הוא. לפעמים לוקח 10 שנים להבין. זמננו כמעט אזל, ב2-3 דקות שנותרו, אני רק רוצה לסיים את הקטע הזה. תשמעו טוב. הגאון מווילנה לא נבהל עכשיו מזה. הוא אמר, אם אני נכשלתי במוקצה, כנראה שעברתי על משהו במזיד. קרה לי בשוגג עכשיו, אז כנראה, על זה הוא דאג. וזה גמרה מפורשת, מי יודע? מי יכול להביא לי ראיה מהגמרה לזה? ובזה נסיים. מכירים את ריש לקיש? ראש המאפיה לשעבר? חזר בתשובה, הוריד את העגילים, הוריד את הקוקו, מחק את הקעקועים, החליף את הג'ינסים החורים בחליפה שחורה וכובע שחור, ציציות, הגיע לישיבה. קודם כל הוא ראה בחורה יפהפייה, שוחה בנהר, נהיה טרזן. קפץ למים, עושה עליה שרירים, שוחה, הגיע, מסתובב, רואה איזה איש. זה לא גברת, זה אדון. פתאום אומר לו, באת עד לפה בשחייה, נהיית טרזן. חשב שזה אישה פה שוחה, לא מתבייש. וואו, כבוד הרב, מחילה, אתה כזה יפה מרחוק. אומרים שרבי יוחנן היה לו זקן. אז הוא היה מאוד יפה. היופי שלו היה כמו של אישה. אז הוא רואה עכשיו, בטח כנראה היה לו גם פאות ארוכות. אז מרחוק נראה אישה עכשיו שוחה בנהר. הגיע עד לשם, חשכו עיניו. כל השחייה הייתה סתם. אומר לו, אבל אתה באת עד לפה לעשות עבירה עם אישה, תחזור בתשובה, יש לי אחות הרבה יותר יפה ממני. אני אשדך לך את אחות, את אחותי. הוא שמע ככה, אין בעיה, כבוד הרב, אני מחר ב8:00 בישיבה. אומר לו, סע לשלום. כבר לא היה לו כוח לסחוף חזרה. אומרים, מה הסיבה? תורה מתישה כוחו של האדם. אז שואלים המפרשים, בסדר, תורה, ישבת, למדת יום שלם, 12 שעות, אין לך כוח לקום מהכיסא. עוד לא התחיל. החזון איש לא היה לו כוח לקום מהכיסא. פעם אחת הוא נפל על הרצפה. נכנס הרב גרינמן, הוא העיד את הסיפור הזה. ראה את החזון איש שוכב על הרצפה. חזון איש היה לו כיסא ושולחן, צעד אחד, נופל על המיטה. קם, אחרי ימים שהיה לומד, קם, עושה צעד ונופל על המיטה. פתאום הוא ראה חזון איש על הרצפה. בא הרב גרנמן, הרים אותו, השכיב אותו על המיטה, אומר, מה קרה, כבוד הרב, אתה בסדר? אומר, אני תמיד יודע להפסיק ללמוד עד שנגמר לי כל הכוח, אבל נשאר לי את הכוח האחרון לקום, לעשות צעד וליפול על המיטה. יותר מזה אני לא יכול. היום טעיתי בחישוב. איך שקמתי, נפלתי, כבר לא היה לי את הכוח לצעד הזה. זה נקרא עמל התורה. זה היה בדור שלנו, לפני 50 שנה. החזון איש. אז בגמרא, רבותיי, הגמרא אומרת, מילא ריש לקיש יושב, לומד, עורק את עצמו בתורה, באוהלה של תורה, ומבינים למה לא היה לו כוח לשחות. אבל בינתיים הוא לא עשה שום דבר עדיין. אומרת התורה, ברגע שקיבלת על עצמך לעמוד בתורה, מיד התעייפת. כבר. למה? בגלל שהשטן עכשיו הבין שאתה הולך להיות תלמיד חכם, מיד מתיש אותך. ורק אני ממש מסיים. יום אחד רבי יוחנן מגיע עצוב לישיבה. מה קרה, כבוד הרב? שדדו אותי. שדדו לי את הארנק. לא יכול ללמוד. יושבים בגמרא והוא לא יכול ללמוד. אתם ראיתם כזה דבר בחיים שלכם? ביני לבינכם, כל אחד פה בחדר. נגיד שעכשיו שדדו לך את הארנק, לא היה אז רישיונות נהיגה, תעודת זהות, לא היה את הכאב ראש של המסמכים. כסף. נגיד היה 300 שקל בארנק, כמה כבר יש לבן אדם בכיס, כן? $100. שדדו אותך, נכנסת לישיבה, אברך. כאב לך הלב ששדדו אותך, אתה לא מוצא את הכסף ברחובות. התחלת ללמוד 5 דקות גמרא, אתה זוכר את הארנק? נכנסת בסוגיה, מתי תזכר בארנק? 13:00 שתצא ותזכר שהארנק לא בכיס. אבל עכשיו בזמן הלימוד אתה חושב על הארנק? לא! וכמה זמן אתה בישיבה? 2 שבועות. בעל תשובה חדש. אתה לא חושב על הארנק. רבי יוחנן, מתו לו 10 בנים, מחיי מתים. גנבו לו ארנק. מה ביג דיל? שב תלמד.
לא יכול ללמוד. עד שריש לקיש אומר לו, מה קורה איתך היום, כבוד הרב? זה לא אותו דבר כמו תמיד. הוא אומר, אני מוטרד מאוד, מה? גנבו לי את הארנק. טוב, שב פה, אני הולך להביא לך את הארנק. יצא לרחוב, מי מתעסק עם שמעון בן לקיש? מה קרה? בואו, הצלת את המצב. מי? מה קרה? איפה הארנק של הרב? מה לך ולזה? אני נותן לכם 60 שניות להביא את הארנק, אם לא תסתבכו איתי. טוב, טוב. לך תחזור לישיבה, אנחנו כבר נשלח לך את הארנק. שלא יהיה חסר בו דולר, כן? הביא איזה מישהו את הארנק, סליחה, מכילה כבוד הרב, זה איזה מישהו מטומטם, הוא לא הכיר את כבוד הרב. אני זוכר שהפלסטינאים גנבו את המרצדס של הרב עובדיה. אז התקשרו מהשבק לערפאת עם אח שימו. יאסר! גנבתם את האוטו של הרב עובדיה! מי? מי? סבתא שלי, מי? תנו לי שעה, אני מחזיר את המרצדס. חזרה המרצדס. הם רוצים, הם גם מחזירים. כל לילה הם גונבים 50 מכוניות בירושלים. רק בירושלים לבד. כל לילה. אין טעם כבר לקנות פה מכונית. הבאה נעלמה המכונית. בקיצור, רבותיי, החזירו את הארנק, ורבי יוחנן התחיל ללמוד. עכשיו אני שואל אתכם, אתם אנשים חכמים, במיוחד אנשים פה, תגידו לי, מה הפשט של הגמרא הזאת? מה זה, סיפורים לילדים פה? קודם כל זה ביזיון גדול להגיד שרבי יוחנן לא יכל ללמוד ושגנבו לו ארנק. כל טמבל כמונו לא היה חושב על הארנק בזמן הלימוד. איך זה גדול הדור חושב על הארנק? התשובה, כשאנחנו מאבדים ארנק, הלב שלנו כואב על הכסף, בגלל החמדנות שלנו, התאוות ממון שלנו, וואו, הייתי קונה בזה זה, והייתי קונה בזה זה, חבל, הלך הכסף, על זה אנחנו חושבים. אבל רבי יוחנן לעולם לא חשב על הכסף, הוא חשב על הסיבה שמשמיים שלחו לו שודד. מה עשיתי? הרי אין איסורים בלא אבון. ואין איסורים שהם לא מידה כנגד מידה. אם שלחו לי גנב לגנוב לי את הארנק, זאת אומרת נכשלתי בגזל. איך אני יכול ללמוד? את מי גזלתי? עובר עכשיו על כל מי שאי פעם הוא התעסק איתו. הוא לא יכול ללמוד עכשיו. אולי לא שילמתי בזמן הפועל, אולי לסחורה, אולי לבעל הדירה, הוא עורק את עצמו. כשחזר הארנק, הוא ידע שזה רק היה ניסיון משמיים. זה לא באמת היה עונש. כי אם זה באמת היה עונש, לא היו מוצאים את השודד עד היום הזה. ברוך אדוני לעולם. ברוך תהיה. חזק וברוך לכבוד הרב הגאון הרב.